שלום וברכה. היום אם ירצה השם נדבר על פרגון והעצמה הדדית. לאחר שסיימתי לערוך מצוות פדיון הבן אצל אחת המשפחות, יצאתי לדרכי. אחריי יצא גבר וביקש לשאול שאלה. בחורה שברווקותה הרתה וביצעה הפלה, ולאחר מכן התחזקה והתחתנה עם אברך, ונולד להם בן זכר, בן ראשון. האב מאוד שמח שזכה לבן ראשון, וכבר החל מתכנן סעודת פדיון הבן. השאלה היא, האם צריכה האם לומר לבעלה שהבן הנולד איננו פטר רחם כדי שלא ייכשל בברכה לבטלה, כיוון שבעבר היא הרתה וביצעה הפלה. ואז האפשרות שהיא תאבד את כל הערך שלה בעיניו. ומי יודע לאן הסיפור הזה יוביל, אולי אפילו לגירושין? אמרתי לשואל כי שאלה זו נשאל מרן רבנו עובדיה יוסף זכר צדיק לברכה, והיא מובאת בספרו יביע אומר. שלום בית זה לא רק שלא מתגרשים. שלום בית זה שבני הזוג מעריכים אחד את השני, מפרגנים ומעצימים אחד את השני. היה גבר שהיה נשוי, שהתלונן על הוריו שהם לא אוהבים אותו. שאלתי, למה אתה חושב כך? הלא עשו לך בר מצווה, רכשו עבורך חליפה, תפילין, מימנו לך את הלימודים, חיתנו אותך, השקיעו בך. והוא ענה, כל מה שעשו, עשו בשבילם. הם הביאו אותי לעולם, הם צריכים לדאוג לעשות את מה שעשו. הם לא עשו זאת בשבילי. מה אם כן כוונתך שהם לא אוהבים אותך? והוא ענה, מעולם הם לא אמרו לי שהם אוהבים אותי, שהם גאים בי, שהם שמחים שנולדתי. מעולם לא החמיאו לי, מעולם לא קיבלתי מהם חיבוק חם. אף פעם לא אמרו לי מילה טובה. חכמים אמרו בתלמוד, נוח לו לאדם להשליך עצמו לכבשן האש, ואל ילבין פני חברו ברבים. זאת ידעה תמר כאשר הלכה לשריפה בראש מורם, היא ושני עובריה, ובלבד לא לבייש את יהודה, כי לבייש אדם זה סוג של רצח. אנשים שהתפרסמו ברבים בקלונם, הם אנשים מתים, אין להם סיבה לקום בבוקר. אדם בלי כבוד, אין לו למה לחיות. אדם שמביישים אותו בציבור, איך הוא אומר? היה מעדיף שהאדמה תפצה את פיה ותבלע אותו חי. לבייש זה להרוג. אדם מחפש כבוד, וכבוד זה חשוב יותר מכסף. זה חשוב יותר מכוח, זה חשוב יותר מהנאה. התורה מספרת על גדולתו של אהרון דווקא בשעת פטירתו של משה רבנו, כיוון שהתורה רוצה ללמד לנו ולהעלות על נס את דרכו של אהרון בעשיית שלום ובפרגון, מה שמשה רבנו לא זכה לעשות, לחבר בין בני זוג ולהביא אור של שמחה לביתם של ישראל. אומרת התורה בפרשת וזאת הברכה, ולבן שיניים מחלב. על הפסוק הזה אומרת הגמרא, טוב מלבין שיניים לחברו יותר ממשקהו חלב. טוב יותר לתת יחס טוב לחבר מלתת לו כסף. כיוון שמה שאנשים מחפשים בחיים זה להיות מוערכים, שווים משהו, ערך עצמי, כבוד. ובשביל כבוד אדם מוכן לוותר על תאוותיו. אם ידע אדם שידעו עליו מה שהוא עושה, הוא לא יעשה. הוא יוותר על התאווה הכי גדולה שיש לו בשביל הכבוד. כי כמה שאדם מחפש הנאה ועונג, יותר מזה הוא מחפש להיות מוערך. כך גם כותב הרמב"ם. וזה מה שידע ועשה אהרון הכהן כששמע על זוג מסוכסכים, הלך מאחד לשני והרעיף מחמאות, וכך נתן להם להבין שהם אהובים, רצויים, מוערכים. וכשראה בחור רשע, דחוי, היה הולך ונותן לו שלום. למחר אם רצה בחור לעבור עבירה, היה מתבייש מפני אהרון. איך אהרון הסתכל עליי אם אעבור עבירה?
ולא היה עושה עבירה. לימד אותנו אהרון הכהן שמפני השלום מותר לשנות. כך גם מצאנו אצל הקדוש ברוך הוא, כאשר בישרו לשרה שתלד, היא צחקה, ותצחק שרה בקרבה לאמור, אחרי בלותי הייתה לי עדנה, ואדוני זקן. מה אמר השם לאברהם? למה זה צחקה שרה לאמור, האף אומנם אלד, ואני זקנתי? היא אמרה, ואדוני זקן. איך אלד ואברהם זקן? והקדוש ברוך הוא מה אמר? ואני זקנתי, כאילו ששרה אמרה על עצמה. הקדוש ברוך הוא שינה את דבריה של שרה מפני השלום, שהרי היא אמרה, ואדוני זקן. כעת מובנת מאליה התשובה לשאלה שנשאל מרן רבנו עובדיה יוסף, זכר צדיק לברכה. הוא פסק לאותה אישה, אל תאמרי לבעלך שהיית בהיריון פעם, שיחשוב שזה הבן הראשון, ויעשה פדיון, ויברך שתי ברכות, גם על פדיון הבן, וגם שהחיינו, ושיהיו ברכות לבטלה, אבל שיעריך אותך. יותר חשוב שבעל יעריך את אשתו, אפילו אם בשביל זה הוא יצטרך לברך ברכה לבטלה, ולחשוב שהוא מקיים מצוות פדיון הבן. וכך הוא כתב ביביע עומר. איסור ברכה שאינה צריכה, אינה אלא איסור מדרבנן. לכן לא תאמר לו כלום, כדי שלא לגרום חשש גירושין בין בני הזוג או קטטה, וגם ביזיון גדול לאישה ולמשפחתה. לכן יניחו לאב לעשות הפדיון עם שתי הברכות, שגדול כבוד הבריות שדוחה לא תעשה שבתורה. יותר חשוב שבעל יחמיא לאשתו ויעריך אותה, ויחשוב שהוא זכה בפיס כשקיבל את אשתו, וגם אם בשביל זה הוא מדמיין שהוא מקיים מצוות פדיון הבן. מספרים על החפץ חיים שהתארח אצל עשיר העיירה באחת העיירות. ליל שבת הם נכנסים הבית, הבית מואר, השולחן ערוך בכל מיני מעדנים, ואז בעל הבית מבחין שאשתו לא כיסתה את החלות שעל השולחן. הוא אמר בליבו, מה יאמר החפץ חיים? שאנחנו עמי ארצות? לא יודעים שצריך לכסות את החלות? ובכעסו צעק ובייש את אשתו לעיני כולם. האישה המסכנה מרוב התרגשות לארח את החפץ חיים, שבוע ימים לא ישנה, רק עבדה והכינה לכבוד השבת. וכעת בא בעלה וצועק, מבייש אותה לעיני כולם. עשו את הקידוש וניגשו ליטול ידיים, וכשעמדו לפני הנטילה, מצא החפץ חיים את ההזדמנות שהיה שקט בבית. הוא שאל את בעל הבית, יאמר לי כבודו, האם אתה יודע מדוע מכסים את החלות? בעל הבית, תלמיד חכם, ודאי שאני יודע, אמר, כדי שהלחם לא יתבייש. תמיד מקדימים ברכה על הלחם, והיות ובשבת מקדימים ברכה על היין, לכן מכסים את הלחם שלא יתבייש. אמר לו החפץ חיים, תשמע אדוני, הלחם אין לו רגשות, הוא לא באמת מתבייש, הוא לא ממש מרגיש. אבל יהודי צריך להיות מספיק רגיש כדי לא לבייש אפילו את מי שלא מרגיש. אשתך כן מרגישה שביישת אותה, אז זה יותר חשוב מלכסות את הפת. הרעיון הוא שפעמים בבית אנחנו יותר חיות טרף מאשר בחוץ. הרבה אנשים ונשים כאחד טוענים שמתייחסים עליהם ומפרגנים להם בחוץ יותר מאשר בבית. אישה אומרת בעבודה אני מלכה, איזה כבוד, איזו הערכה יש לי. ואילו כאן בבית, בעלי לא מעריך אותי, אין הערכה, אין כבוד. אותו הדבר האיש. מה שאני לא עושה בבית אין מי שיעריך ויכבד. מה שאין כן בעבודה, ממש תענוג. יש לי מעמד, יש לי כבוד, יש הערכה, ואילו בבית, אשתי לא מעריכה אותי. למה זה קורה?
יש בטבע האדם מה שנקרא הרגל. אנחנו מתרגלים לטוב עד כדי שאנחנו לא רואים אותו. מצד שני, את הרע והחסרונות, אנחנו לא רק רואים, אלא רואים אותו כפול. מדוע? כיוון שהאדם תמיד רוצה להשתנות ולהשתפר, להיות טובים יותר. אם אתה רוצה להתקדם, אתה שם לב למה שחסר לך. אז את הטוב אתה לא רואה, ואתה מקבל אותו כמובן מאליו. ואילו את הרע, אתה רואה פי שניים. אז דווקא אצל האנשים היותר קרובים אלינו, אנחנו פחות מחמיאים מאשר לאחרים, לזרים. אהרון הכהן מלמד אותנו שבלי מחמאה אין אהבה. אדם זקוק למילה טובה, זה מחיה אותו, זה נותן לו כיף להיות איתך. לא התחתנו בשביל שתהיה מי שתכבס לנו ותבשל לנו. התחתנו בכדי להיות קרובים אחד אל השני, לחיות יחד בשמחה. הנה מה טוב ומנעים שבט אחים גם יחד. אם כתוב שבט אחים, למה כתוב שוב גם יחד? היינו אח. אלא יחד ראשי תיבות, יש חילוקי דעות. כשהזוג בבחינת שבט אחים, אז גם אם יש חילוקי דעות, הם יחד. כשיש חילוקי דעות, אין צורך לשבור את הכלים. צריכים לקחת אחריות בכל מצב. לכן המילה אחריות היא מורה על אחריות לכל הכיוונים. כיוון שבמילה אחריות יש את האות הראשונה א' והאות האחרונה ת', ללמד שצריך לקחת אחריות על עצמו מההתחלה עד הסוף. וכן האות השנייה במילה אחריות היא ח', יחד עם האות הראשונה זה אח. יש לקחת אחריות גם על האח, ולאחר מכן יש את האות רש, זה נותן לנו את המילה אחר. יש לקחת אחריות גם על האחר, ולאחר מכן אחריו, ולבסוף אחריות. זאת אומרת שבמילה אחריות כל אות מגדילה את האחריות שיש לאדם גם על עצמו וגם על סביבתו. כל אחד יעשה חשבון נפש לעצמו, כמה אחריות הוא לוקח על עצמו בשביל שתהיה שמחה בביתו, שיהיו רגשות בין בני הבית, שיהיה כיף לבוא הבית. והכל מתחיל מהערכה הדדית. ישאל השואל, בשביל להחמיא לאשתי, האם אני צריך לשקר? התשובה היא, כן, תשקר. אהרון הכהן שינה בשביל השלום, והתורה פרגנה לו. אפילו הקדוש ברוך הוא שינה בשביל השלום. ואם תרצה, אפשר להתחיל ממקום פשוט ביותר. הכרת הטוב. אף צד לא צריך להרגיש שמישהו חייב לו משהו. לכן כל מה שעושים בשבילך, תעריך ותאמר תודה. אשתך הכינה לך ארוחת ערב, תאמר תודה. אל תחשוב, ובטח אל תאמר, היא חייבת. זה התפקיד שלה. הבעל אחרי יום עבודה קשה, הלך וערך קניות, תעריכי, תאמרי לו תודה. הוא עשה משהו בשביל המשפחה. ההערכה וההכרה הטוב ההדדית היא שמביאה את האהבה והשלום בבית, ועושה את הבית למקום שכיף לבוא אליו. יש מעשה בגמרא במסכת יבמות על רבי חייא. רבי חייא, אחד מגדולי חכמי התלמוד, אשתו הייתה מצערת אותו, ממררת את חייו. אף פעם לא הסתדרו. תמיד ויכוחים, מריבות. אף על פי כן, יום אחד, ראה אותו אחד התלמידים קונה מתנה, ועוד עוטף אותה עם צלופן, משקיע במתנה, מתנה מכל הלב. שאל התלמיד בפליאה את רבו, למי זה לאשתך? האם מגיע למתנה? הרי לא בסדר, היא מצערת אותך. אמר לו הרב, דיינו שמגדלות את בנינו לתלמוד תורה ומצילות אותנו מן החטא. כל השאר זה בונוס, כלומר מותרות. אם היא גם מכבסת, מבשלת, מגעצת, זה כבר יותר מדי. אבל העיקר זה שני דברים אלו. זה הכרת הטוב. אדם שסובל מאשתו, לא טוב לו איתה. לא כיף לו לבוא הבית.
אבל הוא יודע להכיר טובה ולהחמיא על הדברים הטובים שיש באשתו. הוא רואה בטוב ירושלים כל ימי חייך, להשתדל להפוך את הבית למקום שכיף לבוא אליו ולחיות בו.